חלום ומציאות. היה לי חלום שנכנסתי להתקלח והסתבנתי, ואז הטבעת עם המגן דוד שקניתי לאחרונה נפלה ונכנסה לתוך הביוב, ואז התעוררתי, אבל החלום עדיין היה בראשי. לאחר יום אני מסתכל על האצבע ואני רואה את הטבעת. אני אומר, איזה יופי, איזה פלא, מה קרה? ואז הבנתי שזה היה חלום. אז המציאות הפעם הזאת טובה יותר מהחלום.